שלום, האם חייל שנהרג בדוד צדדי, כמו שקרה, לא יודע, יום שישי, הוא נקרא קדוש, שנהרג על קידוש השם? והאם מי שהרג אותו נקרא רוצח? תשובה, מצד האדם שהרג אותו, אין מה לעשות. צה"ל זה מערבולת מאוד מסובכת. אי אפשר ללכת עם כפפות, יורים, ולפעמים יורים אחד על השני. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, ואין חייל אשר יעשה טוב ולא יחטא. ולכן בצה"ל היו טעויות, יש טעויות ויהיו טעויות. אלא צריך לנקוט בכל האמצעים האפשריים כדי שלא תהיינה טעויות. אבל גם אחרי נקיטת כל האמצעים, אי אפשר למנוע את זה לגמרי. אם אדם, כמו שאומר הפתגם, עם הארץ אף פעם לא טועה בתוספות. אתה לא רוצה לטעות בתוספות, על מילת תוספות. אתה לא רוצה להיות קצין קרבי, תהיה קצין צילום מפות, שזה גם חשוב מאוד. פעם ישבתי מול בן אדם ואמרתי, כל אחד קורא שטועים, אבל צריך להמשיך. הוא אומר לי, אתה אומר לי? אמר לי, מי כבודו? הוא אמר לי, רופא מנתח. נכון. לפעמים רופא מנתח עושה טעויות. מי שלא רוצה לעשות טעויות, יהיה רופא טיפות אף, שם אין טעויות כאלה. אז אין מה לעשות. הקרב זה מעורפל, זה לא מסודר, וגם אם פועלים על פי ההוראות, לפעמים טועים. יחסית בצה"ל יש מעט טעויות. פעם בצבא ארצות הברית התפוצץ מטען בטעות ונהרגו 214 אנשים. ובפרל הרבור היה ריכוז עצום של מטוסים אמריקאים, ספינות אמריקאים. תוך שנייה הגיעו 300 מטוסים יפנים וחיסלו את כולם. מה הולך פה? מה עם מודיעין? מה? ולכן קורה שיש דברים כאלה ואי אפשר להאשים את צה"ל. עכשיו, זה מצד ההורג. מצד הנהרג, מי שנהרג בצבא, יש לו דין קדוש, הרוגי מלכות וכו'. כי הוא הציל יהודים, הוא באמת הציל, וגם אם נקודתית הוא לא מציל, באופן כללי הוא בתפקיד של מציל. קורה שנהרגים. הקדוש ברוך הוא קובע על פי סודות של נשמות, יבמות נ' עמוד א', מתי אדם ימות. הוא לא יחיה שנייה יותר, שנייה פחות. סוף סוכה, מלאך המוות היה נפגש עם שלמה המלך, ראו אותו שלמה המלך,
שהוא טרוד, למה? אני צריך לקחת את שני המזכירים שלך. אמר, אמר לשני המזכירים, עופו לעיר הזאת, שמשיח מלאך המוות אין לו כניסה, הגיעו לעיר הזאת, מלאך המוות, המוות חיכה להם בשער, והרג אותם. למחרת ראה את מלאך המוות מחייך, אמר לו, למה? קיבלתי הוראה להרוג אותם בשערי העיר הזאת, ולא ידעתי איך להביא אותם לשם, אז תודה רבה. אמר שלמה המלך, לאן שאדם צריך להגיע, רגליו מוליכות אותו. לא חוסר מזל הוא עבר על הגשר, בדיוק גשר נפל, לא. השם רצה שימות, הביא אותו על הגשר כשהגשר נפל. או כשהוא עבר על הגשר, השם גזר שהגשר ייפול. מי שהוא צדיק, הוא מת בצבא. מי שהוא ירוד, הוא מת ממנת יתר של סם. מי שהוא בינוני מת ממחלה, מזקנה. סיפרתי על האדם שהיה אוסף כספים בישיבת חברון אז, וגם כספים מאמריקה, גם תלמידים, והיה פוגרום תרפ"ט, נהרג תלמיד, פחד לפגוש את האבא, יום אחד נתקל בו, אמר לו, אבא, אתה לקח את הבן שלי, הוא נהרג, אם לא היה נהרג שם, היה נהרג פה, היה גנג בשיקגו. אז תודה רבה שהוא נהרג על התורה ועל הארץ. אני נותן לישיבה את כל כספי. ולכן, צבא זה דבר מסובך. מי שנהרג בצבא הוא קדוש, בין שנהרג מאויב, בין שנהרג באימונים, כי צריך לעשות אימונים טובים, שיש בהם סיכון, בין שהוא נהרג בירי דו צדדי, כי כל זה קשור לנושא. כל זה קשור לעניין של המלחמה. זה אימפליקציה, זה השלכה ידועה מראש. שאלו את הרב אלישיב, האם יהודי שנרצח על ידי יהודי, אפשר לכתוב השם ייקום דמו? הוא אמר כן, כן. אבל גם פה אפשר לומר השם ייקום דמו. כי הוא נהרג על ידי היהודי לא בגלל שהיהודי רוצח, אלא בגלל האויבים. והשם גלגל את זה דרך החייל. בגמרא, במשנה, שבת, סנדל המוסומר, אסור לתת צד בסנדל עם הסמרים, כי פעם התחבאו מהאויב בגזרת השמד, במערה, ושמעו קול מעל המערה, חשבו שזה אויב, דחקו זה את זה, הרגו זה את זה. והרגו אחד את השני יותר מאשר האויב הרגו. בגלל שאדם הלך למעלה עם סנדל מסומר, גזרו, אסור לצאת עם סנדל מסומר בשבת. שואלים למה בשבת, גם יום חול. זה קרה בשבת, גזרו בשבת. אומר שם, התוספות יום טוב, שההרוגים, יש להם דין הרוגים על חוט. אבל בשיהודים הרגו אותם. אבל זה היה בגלל גויים. אם כן, ההרוג, יש לו דין הרוגים על חוט, נהרג הקידוש השם, וההורג, יש לו דין, לא שוגג, אלא אנוס. אנוס, שוגג היה צריך להיזהר. הוא לא שוגג, הוא אנוס. אי אפשר במצבים כאלה להיזהר עד תום. זה בלתי אפשרי. ולא צריך לקרוא לו
רוצח, חס וחלילה, אדרבה, הוא שבור וצריך לנחם אותו. ודאי הוא שבור, הוא מרוסק לרסיסים. צריך לנחם אותו שהוא עשה פעולתו, הוא פעל על פי ההוראות, ובכל זאת קרה משהו. גם הרופא שפועל על פי ההוראות ומישהו מת, הוא לא חייב. ולכן גם הוא פעל על פי ההוראות. שאלה הבאה. כן. כן. זו שאלה טובה, אבל כיוון שנהרגו כל כך הרבה, וזה קרה הרבה, שהתחבאו וכו' וכו', גזרו. אנחנו לא יודעים מרחוק, אם זה חשש רחוק או לא רחוק. וככל שזה מסוכן, גוזרים יותר ויותר. לא? זה לא בטוח. זה לא, לא, לא בטוח שאם מקפידים על הכללים זה לא יכול לקרות. כי המצב מאוד מורפל, ואתה חייב להגיב מיד. אתה לא יכול לחכות שנייה. אתה לא יכול להתחיל לעשות מחקרים וקושיות ותירוצים מול מחבלים. יורים. טוב. חוץ מברכות השבח וברכות ההודאה בעמידה, כל הברכות מתחילות בבקשה. למה אתה חונן מתחיל בשבח? כי בגמרא כתוב, אם אין דעת, הבדלה מנין. לכן אומרים, אתה חונן, אדם דעת, לפני, אתה חוננתן. כלומר, זו הברכה הראשונה, דעת. זאת המתנה הכי גדולה מהקדוש ברוך הוא, שיש לאדם דעת. בעלי חיים, אין להם דעת, אין להם שכל, אין להם צלם אלוקים, אין להם. הם סתם מורה נבוכים, התחלת מורה נבוכים, צלם אלוקים שבאדם, זה השכל. סוף מורה נבוכים, אינו דומה אדם שעומד מול מלך, זה בהתחלת השולחן ערוך, אינו דומה אדם עומד מול מלך, לאדם שעומד סתם, צריך חרדת קודש. הרמ"א מביא בשם סיום מורה נבוכים. הוא קיצר. בסוף מורה נבוכים כתוב, אדם עומד מול מלך, הוא לומד בחרדת קודש, והמלך זה השכל. השכל של האדם הוא המלך. לכן הוא צריך חרדת קודש מפני השכל שלו. שזה המתנה הכי גדולה שניתנה לאדם, ולכן ככה מתחילים את הברכות האמצעיות. למה רצה זה בגוף שלישי? כל הברכות רפאנו השיבנו וברצה עמך גוף ראשון. בשם הגרא, כשהשם מדובר בגוף שלישי, בגוף שני, זה בלשון רבים, זה בגוף שלישי. לשון יחיד זה לשון רבים. ישון, לא, רפאנו, כשזה בלשון רבים, מדובר על כל האנשים של כלל ישראל. כשמדובר בלשון יחיד, מדובר על כלל ישראל. האחדות, הישות האחת, כלל ישראל. לכן זה בלשון
יחיד. רפאינו, הרבה הרבה אנשים, השיבנו, הרבה אנשים. אז כל הברכות זה בשביל כולם, אבל כל אחד לא חול. אבל רצה וחולו, מתרוממים, מגיעים לכלל ישראל. צריך להבין מה שקוראים, האם מותר ללמוד פתיחת אליהו הנביא. כן. איך מדברים לקדוש ברוך הוא בגוף שני? לפעמים גוף שני, לפעמים גוף שלישי. ברוך אתה, השם אלוקינו, אשר קידשנו, גוף שלישי. ברוך הרם, בורא, גוף שלישי. ספר נפש החיים, שער ג' כי ריבונו של עולם הוא קרוב, אתה, והוא רחוק מכל רחוק. הוא. הוא זה רחוק. אתה זה קרוב. הקדוש ברוך הוא. סובב כל העלמים מעל כל העולמות, אדון אמר שרמנר ותרם כל, והוא קרוב מכל קרוב. ממלא כל העלמים. אדון עולם, והוא אלי, וחי גואלי, וצורכי בלי, ועצרה. אז הוא הכי קרוב רחוק רחוק, הוא שלישי, בלועזי טרנסנדנטלי, טרנסנדנטי, והוא הכי קרוב מקרוב, אימננטי. צריך להבין מה שקוראים, האם מותר ללמוד פתיחת אליהו הנביא. אנחנו אומרים את זה, זה דברי נסתרות שאנחנו לא מבינים. אז בשביל מה אומרים? זה פעולה על הנפש, פעולה על הנשמה. הנשמה מבינה. ולכן, גם אם אנחנו לא מבינים, זה בסדר גמור לומר את זה. אבל עדיף להבין קצת. זאת אומרת, לא נתחיל ללמוד קבלה ונסתרות, אבל להבין את המילים וכו' וכו'. אותו דבר בריך שמה, שזה מהזוהר. אותו דבר כגוונה, שזה מהזוהר. הפירוש הפשוט של המילים. בכלל, כשמתפללים בכוונה, לא חייבים להבין את כל העומק שיש בכל מילה. חטא נתפלל כל שורה שעה כמה שעות. אלא פירוש המילים. שוב כך אומר הגר"א. ברוך אתה, השם, אלוקינו. לחשוב על פירוש המילים. כמובן, פירוש המילים משתנה לפי כל אחד. כשאדם אומר אתה השם, ושני אומר אתה השם, יש אלפי מדרגות עומקים. אבל זה לא כשהוא אומר השם, הוא מתחיל לחשוב כל מה שהוא למד בכל ספרי האמונה. המשנה ברורה מביא שהרש מכינון, אחרי שהוא למד כל סודות הקבלה, היה מתפלל כתינוק בן יומו. כלומר, המילים לפי מובנם הפשוט. חייל הנמצא בפעילות ותושבים מכפר דרוזי סמוך מביאים אוכל, האם מותר לאכול? באופן כללי, יש בצהל מספיק אוכל. עד היום הזה, כל מקום שהלכתי, מפוצץ אוכל. ערימות, ערימות, ערימות. גם אוכל רגיל. גם ביסקוויטים, גם סוכריות, גם גלידות, גם פרילי, מפוצץ. אנשים עם לב טוב מביאים, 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 מביאים. מה שנכון הוא שמנות קרב זה לא טעים. זה קרב נפשי לאכול מנות קרב. ספר הזוהר, קרב הדמחלה, קרב האוכל. כלומר, אדם אוכל, הוא מתגשם, אז הוא לוחם. כדי לא להתגשם. פה יש קרב לאכול מנות קרב. זה לא טעים. למה מצליחים לעשות לא טעים? אני לא יודע מאיפה הכישרון הזה, אבל זה לא טעים. אז אם זה ככה, והוא צריך לאכול,
אפשר לסמוך על כולות. עכשיו, יש בעיה. בישול עקום, אסור. אין מה לעשות. לא מדבר פיקוח נפש, אין מה לאכול. פיקוח נפש יאכל מנות קרב. אי אפשר לאכול. מדרוזי. זה בישול עקום, אסור. השאלה היא, מה אם חילוני הביא? כשר או לא כשר? לא יודע. אבל אפשר לאכול. סברה שזה כשר. הביא אורז. אורז זה כשר. תברא אדם מה זה כשר. החילוני לא יודע כל ההלכות. אבל לא יחשיב. אבל לא הכלי לא כשר. אבל סתם כלים אינם בני יומם. עברו 24 שעות לפני השימוש הקודם. קל וחומר לפני השימוש הקודם הלא כשר. כי לא כל מה שהוא אוכל זה לא כשר. אלא מדי פעם. ולכן אם זה אוכל כשר, שהביאו חילוניים, אפשר לאכול. א', יש לשער שהשתדלו שכשר. ב', רואים שזה כשר. שזה אוכל כשר. ג', הכלים אינם בני יומם. אבל כמובן, מה? לא, זה בדרך שליחים, שליחים, שליחים. זה לא מי שבישל הוא מביא לך. פעמים הקצין מביא, אוכל או עקב דברים אחרים. אי אפשר לשאול, מה תשאל אותו? זה כשר? הוא לא יודע מה החיים שלו. אנחנו אומרים סברה, יש הרבה מסעדות ומקומות שהכשירו במיוחד כדי שיוכלו להביא אוכל לחיילים. בשר זה כבר יותר בעיה. לכן אמרתי, אורז, ירקות, דברים כאלה. בשר אני לא יודע. על כל פנים אפשר גם לספרדים לאכול בשר, אף על פי שאולי הוא לא חלק. א', כי רוב הבשר הלא חלק הוא חלק. בשר חלק הוא חלק. בשר לא חלק, אולי הוא חלק, אולי הוא לא חלק. א', ב', אולי אלה אחר כך אשכנזים, שהם בני אדם. אז זה כבר ספק ספק. ג', זה הרבה ספרדים נהגו במרוקו וכולו, שמוזמנים לא שואלים שאלות. בבית מחמירים, חלק, הכל. אבל כשמוזמנים לא שואלים. לכן גם אפשר לאכול את הבשר, לא חייבים לשאול אם הוא חלק או לא. מילתא דמעניינותא ששאלו אותי לפני יומיים שלוש. הרמב"ם כותב באיגרת תימן שהנבואה תחזור בשנת 4986. למה? כי בלעם אמר, לעת כזאת יאמר ליעקב. מה זה יאמר ליעקב? נבואה. מה זה לעת כזאת? כמו העת עד עכשיו, אותו מרחב כזאת, תחזור הנבואה. מתי זה מישראל? 2,448. מתי בלעם? 2,488. כפול 2? 4,986. זה 86. כן. כי 2,488 זה 5,000 פחות 12. כפול זה 2,500 כפול 12. כפול זה 5,000 פחות 24. אבל הנבואה לא חזרה בשנה הזאת, שהיא לא רחוקה מזמן הרמב״ם. תירוץ, הרמב״ם בעצמו אומר שם, שאסור לעשות חשבונות משיח, אז למה גאונים עשו? פיקוח נפש. אדם הוא על סף ייאוש. אתה אומר לו, נו, חזק ואמץ, משיח יבוא היום, יבוא מחר, יבוא עד מעט. הילד, הוא מחזיק ילד על הידיים. על סף מוות, בנוצרי, צלב, לחם. נשק את הצלב, תקבל לחם. מהסס, מהסס, אומר לו רב, לא, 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 לא.
משיח בא מחר. אז הוא מתגבר. אז זה פיקוח נפש. ולכן אמרו עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. וגם הרמב״ם, פיקוח נפש, מה שהיה בתימן, כמעט, התיישו, התפוצצו וכולו, הציל אותם באיגרת תימן, עד כדי כך שהיו קהילות בתימן, שאמרים בקדיש, וחי יחון ויחון, ובחיי דרבי משה בן מימון. מן השמיים זה חורז, אין מקרה. קושיה. מניין לו לרמב״ם את זה? מאבא שלי שקיבל מאבא שלו, הוא... קושיה, זה ירושלמי. זה לא אבא שלו, זה ירושלמי. תירוץ. יגיד ירושלמי, רבנים. אבא שלי, אבא שלי, אבא שלי. אם כן, חוזר את הקושיה לירושלמי. למה ירושלמי אמר את זה? הרמב״ם, אני מבין. על סף, התמוטטות, התפרקות. למה ירושלמי? כל החשבונות של כל החכמים, יש אומרים כולם נכונים. נבחן אמריקאי. כל התשובות נכונות. כל חשבון שחז"ל עשו, ראשונים, אחרונים, אמוראים, הכל התקיים. אבל לא התקיים משהו שהוא הכנה למשיח, הכנה לנבואה. בין שאתה רואה מה, בין שאתה לא רואה, בין שאתה רואה אחר כך, וכו' וכו'. שאפילו אמרו שבשנת מזרה יבוא המשיח ויגירו ספרד. אבל גירוש ספרד יש לו חלק גדול בשיבת ציון ובניין הארץ וכו' וכו' ויוש מן הגלות. מה קרה בשנת 4000 וכו', הופיע רבי עזרא הנביא. מי זה רבי עזרא הנביא? תוספות אומר, רבי עזרא הנביא, אחד מבעלי התוספות. הופיע רבי שמואל הנביא, רבי שמואל החסיד, אביו של רבי יהודה החסיד. מה הנביא? הנביא חכם עדיף מנביא. הם היו כל כך עליונים. שקראו להם נביא. ואם כבר אנחנו פה, גם רבי שמעון מגרמייזה, בעל ספר הרוקח, וגם הרמב"ן, וגם הרב"ן, רב"ד הבעל רוח הקודש, כן, הוא אומר, רוח הקודש נצנצה בבית מדרשנו, הופיע ענקי רוח עצומים שהכינו להחזרת הנבואה. נבואה זה לא פתאום. זה הכשרה של שנים. ורבי יהודה, זה לא אני ממציא את התירוץ הזה, זה הרבי האחרון מלובביץ' בליקוטי שיחות בלק, שנת שכחתי. כל שנה קצת. רק אזהרה לאשכנזים, זה ביידיש. לספרדים זה לא אזהרה. הם לא חייבים לדעת יידיש. אבל אשכנזים שלא יודעים יידיש, זה אשכנזים זה. אז תתגיירו מיד להיות ספרדים, ואל תרמו. טוב, בקיצור, זה ביידיש. מן הסתם זה, גם השיחות עברו תרגום, אני לא יודע איך מוצאים את זה. רבי ספר חסידים ורבי יהודה חסיד, זה לא בשבילנו. זה מדרגות, לילה, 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 לילה. הוא אומר אפילו בהתחלת הספר. הספר הזה לא כתבתי בשביל כל אחד, כתבתי בשביל חסידים. הוא כבר חסיד, אבל הוא רוצה יותר, אז אני עוזר לו יותר. הביא רק דבר אחד מספר חסידים. הרב לימד שמות קדושים לתלמידים. הלכו לאיזה בקעה, היו אריות ונמרים, הרגו אותם בשמות קדושים, חזרו וסיפרו. אמר הרב, יפה מאוד, יש רק בעיה אחת. אין לכם חלק לעולם הבא. כי השתמשתם בשמות קדושים בשבילכם. וזה משתמש בתגה פרקי אבות חלף. משתמש בשם השם יחלוף. אז איך כפרה שלנו? תחזרו לשם. ואל תגידו שמות קדושים. חזרו לשם,
באו אריות ונמרים ואכלו אותם. יש להם חלק לבבא. כל זה לא מדרגתי. לא זה ולא זה ולא זה ולא זה. אבל אתה קורא דברים כאלה, אתה נושם אוויר עליון שמושך אותך כלפי מעלה. טוב, עד כאן.